נגילה הללויה נגילה, נגילה הללויה נגילה, בזמן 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 הגאולה, בזמן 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 הגאולה. אל שדי אלי אלי קבץ נידחי ידידיי, אל שדי אלי אלי קבץ נידחי ידידיי, וגרש מסנאי וגרש מסנאי וגרש מסנאי וגרש מסנאי, נפשי בהם געלה נגילה, נגילה הללויה נגילה, נגילה הללויה נגילה, בזמן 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 הגאולה. שלום לכל התלמידים שלנו, יחד איתי באולפן בועז דודוף, שהוא גם יודע לנגן על דרבוקה ועל המון המון כלים, וגם זמר נפלא וחזן ויוצר מוזיקלי, ועודיה מדריכה ארצית במוזיקה בחמד, יחד איתי רונית יעקובי. אנחנו רוצים היום להגיש לכם את השיר הזה, את הפיוט נגילה הללויה, שיזמין אותנו לרקוד, לסלסל ולעשות הרבה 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 שמחה בלב. אבל לפני שאנחנו נתחיל, מה יהיה לנו פה? יהיה לנו פה הסבר על המילים, על הטקסט, מה אנחנו מרגישים איתו, מתי אומרים את זה, איך אומרים את זה, יחד עם הודיה, בבקשה. תודה רבה, רונית. אז שלום תלמידים יקרים, אנחנו היום נקשיב לפיוט נגילה הללויה. הפיוט הזה הוא מושר בעיקר בקהילות ספרד, בשבתות או באירועים חגיגים, ומזמן לנו איזשהו שיח על השמחה הגדולה שמציפה אותנו לקראת הגאולה. והשאלה הראשונה שאתם תעסקו בכיתה היא באמת, מה התחושה הזאת? האם זה גורם לכם לאיזה רגשות או תחושות חיוביות, אולי ביטחון, אולי נעימות? וגם איך אתם מביאים בכלל לידי ביטוי את ההתרגשות לזמן הזה של הגאולה, לקראת בניין בית המקדש השלישי? תחשבו על עצמכם, האם נסעתם לבקר באזור שבית המקדש היה ועתיד להיבנות, אולי באזור של הכותל, ובכלל את כל הדיון הזה, אולי גם כתבתם רגע שירים, שירים שקשורים לבניין בית המקדש ולציפייה הזאת, אז גם את הדיון הזה אתם תמשיכו עם המורים שלכם בכיתה. רונית, בבקשה. ומכיוון שהשיר הוא מקהילות ספרד, המנגינה יש בה המון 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 סלסולים. מה זה אומר סלסולים? שלפעמים על עברה אחת אנחנו מקשטים בהמון המון צלילים. אז בואו תסלסלו איתי ביד אחת, כף יד אחת. וכשנשיר נגילה הללויה, נסלסל בכף יד אחת. כשנשמע את בא בזמן, מכיוון שהסלסולים הולכים ועולים, ככה גם נסלסל עם כף היד שלנו. ובמילה הגאולה, פשוט נלווה במחיאות כפיים. מוכנים? בבקשה. ואפשר גם לרקוד, דרך אגב, בין לבין בבתים השונים. נגילה הללויה נגילה, בזמן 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 הגאולה. נגילה הללויה נגילה, נגילה הללויה נגילה, בזמן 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 הגאולה. אל שדי אלי אלי קבץ נידחי ידידיי, אל שדי אלי אלי קבץ נידחי ידידיי, וגרש מסנאי וגרש מסנאי וגרש מסנאי וגרש מסנאי, נפשי בהם געלה נגילה, נגילה הללויה נגילה, נגילה הללויה נגילה,
בזמן, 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 הגאולה. בזמן, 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 הגאולה. נה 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 רחמן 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 חוס על עם לא אלמן רחמן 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 חוס על עם לא אלמן רחמן חוס על עם לא אלמן יא אל רחמן חוס על עם לא רחמן ושלח לנו ציר נאמן ושלח לנו ציר נאמן ושלח לנו ציר נאמן יא אל רחמן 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 חוס על עמל ואלמן רחמן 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 חוס על עמל ואלמן ושלח ציר נאמן ושלח ציר נאמן ושלח ציר נאמן ושלח ציר נאמן שר הזמנו תהילה נגילה נגילה הללויה נגילה נגילה הללויה נגילה בזמן, בזמן, בזמן הגאולה בזמן, בזמן, בזמן לי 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 באמת נגילה ונשמחה. תודה רבה, אני מקווה שאתם שמחתם איתנו ורקדתם איתנו. ואני רוצה להודות להודיה ולבועז על השמחה הגדולה שהם הבאתם לי ואני מקווה גם לצופים שלנו. ואנחנו נתראה בתוכניות הבאות. להתראות.